לצערנו בדור שלנו מתרבים מקרי הגירושין. הסתכלו במדינת תל אביב, שנקראת מדינת תל אביב, כל זוג שני, כל זוג יותר משני, הוא נמצא ברבנות כי הוא רוצה להתגרש. מה השתנה מהדור הזה לדורות הקודמים? דורות הקודמים לא שמעו על המילה הזאת גירושין. בדורות הקודמים איש ואישה הגיעו לחיי נישואים בלי הרבה יותר מדי ציפיות. איש ואישה הכירו את מקומם, הם התחתנו כדי שכל אחד יוכל להעניק לשני את מה שיש בו. הבעל יעבוד ויפרנס, האישה תהיה עקרת הבית, היא תדאג לכל הצרכים של הבית ולילדים, ושלום על ישראל. היום כל אחד מגיע לחיי נישואים וכל אחד יש לו רף של ציפיות מעל הטבע, ממש רף של ציפיות, וכשהציפיות לא מתממשות מתאכזבים וחס ושלום מפרקים את החבילה. כשהם נכנסים לחיי הנישואים כל אחד מצפה לקבל ולקבל ולקבל מבין הזוג. אף אחד לא חושב על המושג לתת. אומר הרב אליהו דסלר, אהבה זה תולדה של נתינה, וממילא כשבן אדם חושב לקבל ולא לתת, אז אותו תוצאה היא שהנישואים האלה הם נידונים מראש לכישלון. היום אנשים גם עובדות ומתפרנסות ברוך השם, והדבר הזה יוצר שוויון בתוך הבית, וממילא מה יוצא? שלאישה קשה להעריך את הבעל. למה? כי אז היא הייתה מעריכה אותו שהיה יוצא החוצה וחוזר והיה עובד קשה כל היום. היום היא אומרת לו, מה אתה רוצה? גם אני מפרנסת. מה, רק אתה מפרנס? גם אני מפרנסת. וכשהיא לא מעריכה את הבעל, אז היא גם לא מקבלת את התמיכה הראויה שהיא זקוקה לה. למה? כי קשה לו, לבעל, לתמוך כשהיא לא מעריכה אותו. זה גלגל שמסתובב אחד אחרי השני. חשוב לדעת, מצב של שלום בית בין בני הזוג זה לא מובן מאליו, למרות שזה המצב החיובי. זה לא דבר שהוא מובן מאליו לחלוטין. הרי לכל אדם יש לו דעות ורצונות משלו. אפילו שני אחים גדלו ביחד, באותו בית, באותו חדר, לאותו משפחה, יש ביניהם הרגלים שונים ויש ביניהם ויכוחים וחילוקי דעות. זה אוהב חריף וזה אוהב פחות חריף. כל אחד גדל אחרת, אפילו תאומים. כל שכן ששמים בתוך בית אחד שני אנשים, איש ואישה, בעל ואשתו, עם תכונות שונות, מבתים נפרדים, עם הרגלים שונים, ושזה כל אחד זה עולם בפני עצמו. אם כן יוצא שמצב של ויכוח זה המצב הנורמלי, ומצב של שלום זה הדבר החריג. וכדי שלא יהיה מצב של ויכוחים, מוכרחים דבר אחד, שנקרא השקעה. חייבים להשקיע. רק על ידי ההשקעה אפשר להגיע לשלום בית אמיתי. כי בלי ההשקעה המצב הרגיל הוא שאישה ובעלה לא יכולים להסתדר. אין מציאות בעולם שהם יכולים להסתדר. אז מה הפלא שבני זוג לא מסתדרים? הרי הלא להסתדר זה המצב הטבעי אצלהם. אלא מה? כשמשקיעים בזוגיות, מתחילים להסתדר. אף אחד, אבל היום, לא מוכן לתת מעצמו, לא מוכן לוותר. שהיא תוותר, שהוא יוותר. והתוצאה היא נידונה לכישלון מראש. לכן בבית, רבותיי, חייבים להשקיע. כמו שאנחנו משקיעים בחוץ, עוד יותר מזה חייבים להשקיע בתוך הבית. ועל ידי זה שאנחנו משקיע, אז המצב הזה של שלום בית יהיה המצב הטבעי ולא המצב של הוויכוחים. זה מה שצריך לשמוע, להפנים ולעשות בעזרת השם.